يا أبا يا إمام يا بابا ويا نانا مشام بعد كان ومكان بعد هلا הדרך נמשכת רק הלאה יא בבא, יא ננה, יא אבא, יא אמא, אמרתם הדרך נמשכת, התחלתם את הדרך, ילדונת וילד ברך, מכאן ועד שמה, הדרך עדיין נמשכת, משם ועד כאן ומכאן ועד הלאה, משם ועד כאן ומכאן ועד הלאה, הדרך נמשכת רק הלאה והלאה. ועד הלאה מביט הירח מלמעלה ישבתי וכתבתי מילים על מילים כל הלילה על אמא על אבא ברכה מתנגנת על הלאה על דרך שנמשכת סבא משם ועד כאן ומכאן ועד הלאה משם ועד כאן ומכאן ועד הלאה משם ועד כאן ומכאן ועד הלאה הדרך נמשכת רק הלאה יא אמא, יא אבא, התחלתם מזמן את הדרך, בטוב וברע עוד הדרך נמשכת, נמשכת, את עדיין הילדונת, אתה עוד הילד, הביטו הלילה, הדרך נמשכת. אז אבא ואמא היקרים שלי. טוב, תשמעו, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? אני אוהב אתכם מכל הלב, השיר הזה מוקדש בראש ובראשונה בשבילכם ליום הנישואים הכמעט 50. אני יכול להישאר. אני תכננתי מילים אחרות בהתחלה, כתבתי את זה כמו מכתב מאבא לאמא. ובסופו של דבר, ברגע האחרון החלטתי לכתוב את זה כמכתב ממני אליכם, מנוגן על מילים.
הדרך נמשכת, חכי לי הלילה. לא די לי, לא די
האמא, תבין, כמה זמן את נשואה לרחבי? 14, עכשיו אני אעשה דבר? תבין, אני יכול לשים איתו ביחד. תן לי את הדודאים, זאת חתמת יותר. תן לי את המינות. רחבים, אתה מוכן? אתה לא פה שמח, תבין, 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 אני אומר, אני לא יכולה לבוא לכם.